תהיל אשרי יושבי ביתך, עוד יללו חסלע. אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אלוהיו, תהילה לדביר. ארומימך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, ואעלה לשמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולי גדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד הודך, ודברי נפלאותיך עשיך. וזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך ספרנה. זכר אב טובך יביעו, וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדל חסד. טוב אדוני לכל, תרחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך, בחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמי, וממשלתך בכל דור בדור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל רשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה.